הכל התחיל במקרה. בוקר אחד עצר לישראל שרייברג טרמפ. מה שלומך? תודה רבה, לאן את צריכה להגיע? לא התראינו מזמן, שמחתי לפגוש אותו. הכרתי את ישראל במעון העולים שבו התגוררתי. ידעתי שעלה מברית המועצות ב-1973, שהוא מהנדס חשמל, שהוא עובד בבדק, ושהוא אוסף ספרי אומנות. אחר כך קנה דירה במעוז אביב, והקשר בינינו נותק. דיברנו על כל מיני דברים. איך אתה מרוצה מהדירה? תודה רבה, אבל אני כבר לא גר שם. החלפתי את המקום. אני גר במסחה, את יודעת. שמעת על זה? זה יישוב זמני אחרי פתח תקווה. מקום מאוד יפה. אנחנו שם קבוצה של 20 אנשים. גרים. רוצים לבנות משהו יפה. לא רק בתים, גם את החיים חדשים. זה התנחלות? כן, בעצם זה התנחלות. אבל רוצים שזה יהיה מקום קבע שלנו. גם בארץ וגם בחיים. שנגור שם איך שאנחנו חושבים. רוצה שתבואי לשם. באתי. היה מוקדם בבוקר, והיישוב רק התחיל להתעורר. במטבח המשותף הכרתי את אנה חירם, האודיסאית. את הרש קוקליה. את אסיה, מורה למוסיקה, העובדת בראשון לציון. אני נמצאת פה, מה שנקרא, בשלב ב' מה שאני יכולה לעשות בשלב הזה זה לפעמים שאני יכולה לבוא הנה ולעזור. אני הכרתי גרעין הזה לפני שנה, אנשים. מצא חן בעיניי הרעיון הזה, לפני שאני הכרתי אנשים. וזה נראה רומנטי, זה נראה... כי אני מקבלת את זה כמעשה היסטורי, שזה יכול להשפיע על כל המבנה של הארץ, זה יכול להשפיע על אנשים. אני חושבת שאנשים שמחליטים את זה, הם עושים משהו חשוב. מחליטים לשנות משהו. לשנות משהו לא רק באדמה, אני לא מתכוונת באדמה, אני מתכוונת לזה לשנות משהו בתוך הנשימה של אנשים, להזיז אנשים קצת. אני רוצה להיות בטוחה שאני מסוגלת לגור במקום כמו מקום הזה.
בשביל זה אני גם באה. גם בשביל זה, חוץ מעזרה. כדי להבין אם נחמד לי, אם טוב לי באמת, אם אני בכלל בשביל זה חזקה, אם בכלל האנשים פה די רציניים, גם כן זה חשוב. נראה. בינתיים התאספו אנשים, חברי גרעין, קרובי משפחה, חברים, או כאלה שבאו פשוט לראות, להתעניין. שיהיה בלי שמירה. באוהל הגדול מארגנים את ענייני היום-יום. לא הגיוני שאנחנו לא נהיה רשומים בשמירה. שזה יגרום שאנשים לא יבואו. אתה הבנת הנקודה. אני מבין בדיוק. יש לנו פה, ירדו הרי כל המשמרות האלה. ישראל הראה לי את הבתים הזמניים, עליהם הם צריכים להיכנס בקרוב. פה הוא יספר לי על תוכן חייהם במקום הזה. אבל זה יקרה רק בעוד חודשיים, כשיבוא לבקר בפעם הבאה. כל עולה חדש רוצה להרגיש שהוא ממש עשה משהו כאן בארץ. אבל בלי שהוא ינתק את הקשר עם דברים שיקרים לו. והרעיון של ההתנחלות שלנו כאן, המטרה שלנו, לבנות במקום הזה עיר, זה הדרך שאנחנו רואים כדי לתת אתגר לאנשים לגור כאן, להרגיש שהם עשו משהו, שהם ירגישו שזה המדינה שלהם, זה המולדת. זה המקום שבנו בו, זה המקום שצורת החיים הולכת לפי רצונם. בדלת הסמוכה פגשתי את האדריכל ויקטור בוגוסלבסקי, אסיר ציון לשעבר, ואת מהנדס הבנייה צבי וולך. זה התחלה, זה הפתיחת המשרד שלנו. איזו עיר צריכה להיות? בינתיים קשה להגיד בדיוק איזה עיר זה יהיה. אנחנו לא יודעים אפילו מקום המדויק של העיר הזה, מקום קבוע. מה שאני יודע בדיוק שזה יהיה העיר הכי טובה בארץ, הכי יפה, עם סביבת מגורים הכי טובה. ובינתיים, מה שאפשר להגיד, רק את זה. לא עניין שלנו לדבר, עניין שלנו לתכנן. אז עירו, להתחיל עיר חדשה מאפס, זה החלום לכל המהנדס, לכל הארכיטקט. זה המצב אידיאלי מה שיכול להיות. זה אתגר שלנו בעצם, זה לא רק לבוא לארץ ולקבל את הזכויות שלנו, גם לתת משהו. סביבו סוף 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 חנוכה ארוחה טוב, חנוכה ארוחה טוב, סביבו סוף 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 נסוף כל החונס גדול היה פה, סוף כל החונס גדול היה פה. יופי, אתם יודעים את זה נדע. אבל עכשיו עוד פעם, וקצת יותר חזק. סביבו סוף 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 חנוכה. ישראל הזמין אותי לארוחת צהריים.
תגיד, עוד פעם התחלת להידחף? עוד פעם התחלת להידחף? אי אפשר להשתלט עליו, זה משהו נורא איתו. תשמע, מה זה פה איתה? Написано прекрасная, вот, она еще ванильная придать. Вот. כאן הכרתי את המהנדס צבי פוקן, את חנה אל צפון, את בעלה צבי אל צפון, רופא פסיכיאטר בתל השומר, На, понюхаешь. את שבתאי, לא אוכלים חזיר, Этого? Да. לא שותים יין, Потому что больше не будет. אבל חן, אני בטוח בדבר אחד, שהם ידעו שאנחנו כאן, הם יראו את Не הוודקה. могу спорить. מה? אם אתה תחכה עד שיגמור. את שמעון רייקין, קבלן כבישים, הצבר הראשון שהצטרף לגרעין. לעומת זה, למה אני צריך לשלם את זה? לא הספקתי לדבר עם כולם ביום ההוא. מכיוון שכך, חזרתי. חזרתי כי רציתי לדעת מי הם האנשים האלה, שזה עתה התאוששו מהלם העלייה ארצה, והנה מצאו בתוכם שוב את הכוח לעזוב את כל אשר השיגו להתחיל מחדש. רציתי לדעת מה משך אותם, מה הניע אותם, למה. אבל מאז עברו כבר חודשיים. פני היישוב השתנו. והאנשים... היה בוקר, ורוב האנשים יצאו העירה לעבודה. בנקודת השמירה גלגלתי שיחה עם שמעון רייקין. הארץ הזו לא הייתה כל השנים כמו שהיא עכשיו. כל דור פיתח אותה ומסר אותה לזה שאחריו בצורה שונה לגמרי ממה שהוא קיבל אותה. סבי הגיע הנה מרוסיה עם 6 ילדים קטנים. לפני קרוב ל-60 שנה ישבו להם באיזה מדבר, ולהוריי מסרו את זה אחרת לגמרי. אבי שישב בפתח תקווה הקטנה שהייתה חצי ערבית אז, גם הוא שינה אותה. ואני רוצה למסור לילדים שלי ארץ טובה יותר מזאת שאני קיבלתי. וארץ זה לא רק מספר תושבים או כלכלה, זה גם עניין של נופים וגודל. ארץ לא יכולה להיות עיר אחת גדולה שכולם גרים בתוך כולם. ושהדברים האלה משלמים בשבילהם אחר כך. או בבעיות נפשיות, או בבעיות כלכליות, או באלף ואחד דברים אחרים. ויש לנו עכשיו הזדמנות לשנות דברים. דברים שהשתנו שישנו את ההיסטוריה של העם. עכשיו מהבחינה האישית של העניין, טוב לגור פה. איכות חיים היא שונה לגמרי. לא צפוף. מקום טוב לגדל בו ילדים. הספורט הלאומי של בחיות ביום שישי בסלון לא תופס פה. אתה יכול לשנות דברים בעצמך. אתה לא יכול לומר למה הם לא עושים, למה הם לא משנים. דברים תלויים בך. אתה מרגיש שאתה מגשים את עצמך הרבה יותר ממה שבמקומות אחרים. לא קשה לך להתחיל מההתחלה? להתחיל מההתחלה... להפך, זה קל. התחלות זה הדבר הכי יפה שיש. אחרי שאתה נכנס לרוטינה דברים הם תמיד כמו שהיו ואתה לא יכול לצפות שישתנו אי פעם, מה טוב בזה? להתחיל זה אחד הדברים הכי יפים שיש. הלכתי עם הילדים לבית הספר.
צפון. למה אתם גרים פה? כי ההורים שלי רצו לגור כאן. למה הם רצו? לא שאלתי. ומה מיוחד במקום הזה? שום דבר. איך אתה מרגיש פה? בסדר. יש לך חברים? קצת. איפה אתה מעדיף להיות? אני מעדיף להיות ברמת כאן. למה? כי יש כאן הרבה בנות. שימו לב לסיפור, אני אותו באמצע. תעבדו יפה עכשיו בקבוצות ביחד, ואחר כך הייתי מאוד רוצה לשמוע מה אתם חושבים על כל אחד מן הבנים, וכן דברים נוספים שאנחנו נראה כהפתעה. לא חשוב, זה לא חשוב. תתייעצו. איפה את נולדת? ברוסיה. ומתי את פתחת? בגיל שנה. מתי? בגיל שנתיים. גיל של שנתיים. ולמה אתם באתם הנה? וישבת הארץ. מוצאים באמת? למה? זה ארץ יפה. אני באתי לכאן להקים יישוב חדש, לעשות עיר. באתי עם המשפחה שלי, ואני בהתחלה לא רציתי לבוא לכאן. אבל אחר כך אבא שלי הצליח לשכנע אותי והסכמתי לבוא. ועכשיו אני מרוצה מהמקום הזה, ואני רוצה להמשיך לגור כאן ולבנות עיר. איזה הן זה בעיר חדשה? זה כמו חלוצים, כמו חלוציות. בעיר חדשה רואים איך מקימים עיר, ולא כמו שאני נולדתי לפתח תקווה, אני נולדתי בפתח תקווה, שהיא כבר הייתה עיר. זה רואים איך נבנית עיר במשך השנים. זאת אומרת אתה חלוץ, כן? כמו חלוץ, אני לא חלוץ. לקראת צהריים פגשתי צבי אורן. קודם כל זה מקום יפה. מקום יפה ויש כאן אוויר צח. נעים לגור כאן. חשבתי שמישהו צריך להתחיל. בטח שבעוד כמה שנים יהיו כאן תנאים יותר טובים ויהיה כאן יותר נעים. אבל אם לא להתחיל, אז לא נגיע לזה. לא היה לך קשה עוד פעם להתחיל? תראי, אפשר להגיד שזה המודל הקטנה של אותה עלייה. כן, בטח שכשכבר הסתדרתי בארץ, קשה לשנות את התנאים, קשה להתחיל הכל, אפשר להגיד הכל מההתחלה. אבל אם אתה חושב שזה מה שאתה צריך לעשות, אז אתה עושה את זה. כמו שחשבתי שהמקום שלי הוא בארץ, אז אני חושב שבארץ מקום שלי הוא צריך להיות מקום חדש. מצאתי מקום זה, וזה מה שמשך אותי הנה. טיילתי הרבה, ונדמה היה לי שאני מבינה כיצד אפשר לקשור קשר למקום הזה.
הצלחתי לדבר גם הפעם עם הרופא צפון. הוא ישב בישיבת המזכירות. היה עד עכשיו קריאטון. יש, אבל זה גם נשאר קריאטון. הייתה הצעה. לא, אבל... תראה, אני מבינה שהפנייה שלהם הייתה בגלל זה שהם טוענים שאנחנו היום גרים פחות או יותר מוכר. ואז יהיה לנו קל לקבל מועצה שתתמוך בנו כלשהי. בזמן שהם מעוניינים מועצה שמעריכים שיותר נוטה לעניין ארץ ישראל השלמה, שתעזור להם בכלל להתחיל לארגן. ככה אני מבינה. השאלה היא באמת אם אנחנו צריכים להסכים לזה, כי את המגע כבר יצא. אני אישית לא מסכים, ויש סיבות לכך שהשיגו את זה, השיגו בשביל גרעין הזה. בגרעין הזה היה קבוצת אנשים שהיום רוצה ללכת לתפוח. קוקלה, זה לא עקרוני, בגלל תראה, אם יש קבוצה אנשים קטנה שרוצה ללכת הלאה, אז למה לא לעזור להם מבחינה זו שאנחנו נוותר? ונפנה לאיזושהי מועצה אחרת, מה זה כל כך משנה? אולי נפנה אבל הם לפתח באו תקווה. מגרעין שלנו, זאת אומרת, זה באיזשהו מקום מזיק לנו. סרתי למשפחת לפיד. אומרים באלקנה שמרדכי לפיד הוא אחד מיוזמי התוכנית המתגשמת כאן, אם לא היוזם. אסיר ציון לשעבר, מרדכי לפיד, מהנדס במקצועו, חי בארץ מ-1968. אני חושב שמרים כבר סיפרה שאנחנו ערבים ישבנו ברעננה וחשבנו איך לשנות את המצב. למה בשביל עולים מברית המועצות ישראל הפסיקה להיות אור. בעצם הגיעה מברית המועצות עלייה נפלאה. נפלאה זו מילה קטנה בשבילה. הגיעו יהודים אמיתיים, עם אידיאלים, עם רצון לבוא לארץ, עם כישרונות מצוינים, בעלי מקצוע ברמה בינלאומית. וקרה שהם נכנסו ואיש איש השתבץ במקרה הטוב במשבצת שלו ובעבודה טובה, רבותה כמו שהם קוראים לזה, וזהו זה. וכאילו לא מרגישים את המשקל הסגולי של העלייה הזאת שבאה לארץ. וחשבנו שבעיר הזו שלנו אנחנו נוכל להביא לידי ביטוי את המשקל הזה. בגלל שכאן הם יוכלו להמשיך. אנחנו רוצים שהאדריכלים מברית המועצות יתכננו את העיר שלנו, שחברות בניין מעולים מברית המועצות יבנו ויבנו יפה לפי כל הסטנדרטים של טכנולוגיה, ושאנחנו נהיה התושבים הראשונים. אבל זאת לא אומרת שאנחנו רוצים לבנות פה גטו רוסי. אנחנו חושבים שהשערים של העיר שלנו יהיו פתוחים לכל יהודי. אנחנו חושבים שפה נצליח לעשות קליטה רוחנית, קליטה בתנאים חלוציים, קליטה עצמאית. זאת אומרת שאלה שבאו קודם לישראל, הם יקבלו את העולים החדשים. אנחנו נבנה פה מרכז קליטה גדול, מכון לבעיות קליטה ועלייה. אנחנו נשלח את הנציגים שלנו לווינה, לרומא, להזמין עולים למרכז קליטה שלנו. חוץ מזה אנחנו חושבים פה לעשות קליטה קהילתית במקום קליטה פרטית שפשטה את הרגל. תראי, אני לא נולדתי ולא ילדתי בארץ. ואני רוצה להיות שייכת לארץ הזאת. אז מה שאני יכולה לעשות זה להרגיש את זה ולעשות משהו בשביל הארץ הזאת.
לכן אני פה, לכן אני אזוז הלאה. לכן אני אעשה דברים שאני מבינה שצריך לעשות אותם, זה הכל. ולמה אני פה, למה אני עם הגרעין הזה, אני יכולתי ללכת בעצם לכל מקום אחר. אני פשוט קשרתי את עניין ההתנחלות וההתיישבות עם עניין העלייה. אני חושבת שעולים ירגישו טוב בארץ כשהם ייתנו משהו לארץ זאת, לא יקבלו. ייתנו. כי אנחנו בסך הכל אנחנו תמיד מרגישים יותר טוב כשאנחנו נותנים, לא מקבלים. לכן אני עם הגרעין הזה. וזה באמת, עם כל זה שאני חשבתי שאנחנו נעלה ונעשה משהו, אני חושבת שזה בכל זאת נס. זה נס שאנחנו פה, שמצאנו כוח ורצון לבוא לפה. זה חבר'ה מצוינים. ואני חושבת שהם עוד יעשו הרבה. אני חושבת שהיום לא כל כך מבינים ולא כל כך מעודדים את זה. כי סך הכל הם קיבלו כל כך מעט תמיכה, ובכל זאת החזיקו מעמד. ואמרתי, יעשו דברים. אני משוכנעת בזה. אפשר לשתות. ספרי קצת על איך זה היה בהתחלה. בהתחלה זה היה הרבה יותר קל מאשר היום. אומרים שכל ההתחלות קשות, אולי, אבל אני חושבת אחרת. בהתחלה היה פוש כזה, אנחנו ידענו שאנחנו צריכים להגיע בכל מחיר. והגענו, והחזקנו מעמד. ישבנו באוהלים, אמנם זה לא כל כך נעים, אבל אז את מרגישה, זאת אומרת, גם מבחינה חיצונית את מרגישה שאת עושה משהו. כי זה רואים כולם, יושבים באוהלים, אז חושבים שזה באמת משהו. אבל לשבת בבתים היום זה לא יותר קל. בכלל לא. כי סך הכל, רק עכשיו אנחנו צריכים לעשות משהו. אנחנו רוצים לתכנן את היישוב, הן מבחינה אדריכלית, הן מבחינה אנושית, לתכנן תעסוקה במקום, כי זה לא ייתכן שאנשים יישבו וייסעו 50 קילומטר לשפילה. זה לא צריך להיות. זאת אומרת, כל עוד אנחנו לא נעבוד לא נעבוד כאן, אנחנו לא נרגיש שאנחנו תושבי המקום. באים לישון, זה לא צורה. לכן האנשים פה מרגישים ככה. אם מישהו חולה, אז הוא נוסע להיות חולה לשפילה. למה? כי הוא עדיין עוד לא מרגיש שהוא בבית. ואם אנחנו נעבוד כאן ונבנה את היישוב שלנו מועדנו, אז אנחנו נהיה קשורים למקום. אנחנו נרגיש פה בבית. אני מאוד מקווה, אנחנו כבר דיברנו על זה, ויש הבנה מתוך הרבה גורמים האחראים לנושא, ואני מקווה שזה ילך, מאוד מקווה. מאוחר בלילה עזבתי את המקום, מלאת התרשמויות מעורבות. אינני יודעת כיצד להתייחס לאנשים האלה. אינני יודעת אם מאבקם צודק. מה שאני כן יודעת, מה שהבנתי ממעט הרגעים של מגע אמיתי איתם, הוא שהזדמן לי לפגוש באנשים שהיה בהם הכושר להתחיל הכל מחדש. והיכולת הזאת של האנשים להתחיל שוב ושוב ריתקה אותי מאז ומתמיד.